לשחות עם דולפין. כתבה ריקי זקן. אני רוצה לשחות עם דולפין. אל הצד השני של הים. ניקח אוויר, נצלול לקרקעית. ואל פני הים, נעלה בחזרה, בדהירה. מעל גל גבוה במיוחד, אני ודולפין יחד. את השמש חוצים מרוצים. אל הצד השני של הים מגיעים. אני והדולפין. כעת אני רוצה לשחות עם דולפין אל הצד השני של הים.